אני ממש ממש הרגשתי שאת מדברת איתם מה זה חזק, שאת ממש ממש מבקשת מהם, כן, כן, מהמלאכים שלך, מבקשת מהם שיביאו לי שמחה. אני ממש הרגשתי את זה בכל הגוף כשטיפלת בי. אני כאילו כל כך בטוחה בזה, כי מהרגע שיצאתי ממך זה כאילו, אני אפילו לא יודעת להסביר לך. אני יצאתי לרחובות שחזרתי, ונסעתי עם האופניים, ואני רק צעקתי משמחה, רק רציתי לצעוק משמחה. עכשיו, אני לא יודעת אם אני קיצונית במצבי רוח שלי או שאת קוסמת. נראה לי יותר הגיוני שאת קוסמת. את קולטת אבל? את קולטת לאיזה רמות של ריפוי את מגיעה? זה פסיכי, הרמות שאת מגיעה. איי, כמה אני אוהבת אותך, וואו. איזה נחת הבאת לי.